צריכים לאשר, אתם צריכים לאשר במסך שלכם שאמנם הדבר הזה מוקלט. אני לא ממליץ לכם לפספס כי ההקלטה לפעמים עובדת, לפעמים פחות עובדת. אני מנסה לעזור לכל אלה שלא נמצאים. אז אנחנו עכשיו מתחילים את המצגת במהירות. זה יהיה מצגת של פחות מ10 דקות, ממש קצרה. אנחנו תוך כדי זה נעצור, נפעיל את הטלפונים שלנו, נשתף אותם, וגם בנוסף לזה אתם תשתפו את הטלפון שלכם כדי לוודא, את מבינה יעל את ההבדל? שאת עושה את זה בידיים שלך, הדברים הרבה יותר ברורים. וזה בדיוק היתרון של להיות פה בשידור חי ולא לקבל הקלטה. עכשיו, על מה אנחנו הולכים לדבר היום? על כמה דברים שחשוב לדעת. טובי, קצת יותר בקול. אוקיי, מצוין. אנחנו הולכים לדבר על 5 דברים. עכשיו שימי לב, מרתה, שמה שאני אומר גם כתוב, אוקיי? יש דברים שחשוב שיהיו זמינים. אנחנו היום נדבר על הסמארטפון, אבל הסמארטפון שלנו לא מוכן לשעת חירום. לכן מה שמאוד חשוב כרגע זה להכין אותו כדי שהדברים שצריך בשעת הצורך, בשעת השין, שהם יהיו עבורנו. אנחנו צריכים בשביל זה להבין מהם היכולות המובנות במכשיר, איזה דברים, איזה כפתורים יש בטלפון שיכולים לעזור לנו בשעת חירום, וגם איזה אפליקציות. בטח שמעתם על אפליקציית פיקוד העורף, 100, אדום, כל הדברים האלה של התראות הם אפליקציות מיוחדות, כן? אחר כך נדבר טיפה על ניהול החכם של המשאבים שלנו, שזה הבטריה והדברים האלה שהם חשובים במיוחד בעת חירום, ובסוף איזה צ'ופר. אז מה חשוב שיהיה זמין? הדברים שחשובים מאוד מאוד שיהיה זמין בטלפון זה הווי-פיי. אתם רואים את הסימן הזה שנראה כמו אנטנה? מכירים אותו? רחל מכירה אותו, יעל את מכירה אותו? מה זה הגישה? זה נראה כמו שידור, זה נראה כמו נקודה הרמתי, עם זה טוב. גגות קטנים כאלה של שידור, הראשון שמופיע פה. אוקיי? זה הווי-פיי. מכירה את זה יעל? כן, אני יודעת מה זה וי-פיי. אוקיי. הדבר השני זה המיקום או ה-GPS. מי שהיה איתי בקורסים של הסמארטפון יודע שהסמלים זה חלק בלתי נפרד מהסמארטפון וזה השפה שלנו. אז בשביל לדעת את המיקום יש את הנקודה ההפוכה הזאת. הדבר השלישי, מצלמה ומיקרופון, אני תכף אראה את זה. הבלוטוס זה בעצם הסמל הכחול הזה שנראה כמו בי באנגלית, זה בעצם סוג נוסף של שידור, ואחרון אחרון חביב זה הנושא של צילום מסך, אוקיי? בואי נעשה רגע הפסקה בקטע הזה, כי אני רוצה להיכנס איתכם לטלפון. אוקיי, אני אכנס עם הטלפון שלי כרגע לזום. אני אכנס ואני אשתף את המסך שלי. אוקיי. הנה אני. שיתוף מסך. סקרין. תגידו לי אם אתם רואים עכשיו את המכשיר שלי. כן, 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 רואים. רואים אותו. יפה. אז פה דיברנו על דברים חשובים. אחד מהם זה הנושא של האינטרנט. מרתה, את יודעת איפה כל הדברים האלה שדיברתי עליהם הרגע? מרתה, את איתנו? רגע, את צריכה לפתוח את המיקרופון שלך. המיקרופון שלך סגור, לא שומעים אותך. מרתה, שמעת אותי? כן, אז תגידי לי איך אני מגיע ל-GPS, לכל הדברים האלה. הנה. את בעצם מורידה את האצבע מלמעלה למטה, פעם אחת ועוד פעם אחת מורידה, ואז אנחנו רואים, ולמדנו את זה גם בזה, שיש לנו פה את הווי-פיי, זה איפה שכתוב זיקסל, אתם רואים? כן, אני כבר שמתי את הווי-פיי. יפה, יש פה את הנתונים הסלולריים. המיקום אצלי זה קצת שונה. מה שרואים אצלי כמיקום זה בעצם, מה שאתם רואים את החץ הזה, המיקום בדרך כלל זה טיפה הפוכה, אוקיי?
הנושא של השתקת המכשיר זה בגלל שאני עכשיו בשיעור, אני לא רוצה. צילום מסך, אתם רואים פה מספריים, בסדר? הנושא של מיקום הבנו, בלוטוס. זה בעצם הנושא של שן כחולה. תסתכלו פה בצד ימינה, כתוב גלקסי וואץ', זה בגלל שהוא מחובר לשעון שלי בבלוטוס, זה הסמל, אוקיי? איפה הבלוטוס? בלוטוס, שימי לב, פה איפה שכתוב נתונים סלולריים, לידו יש מין בי כחולה כזאת, איפה שהחץ שלי, אתם רואים את זה? אוקיי, הדברים האלה צריכים להיות דלוקים, כדי שהאמצעי חירום שלי, איפה הבלוטוס? תסתכלי, פה כתוב למטה גלקסי וואץ', אוקיי? אז שמה זה הבלוטוס. עכשיו, אצלי בטלפון דוד, איפה הבלוטוס? תסתכלי בפינה הימנית למעלה במסך שלי, כתוב גלקסי. זה הבלוטוס. פה. שימי לב שזה נראה כמו האות B באנגלית קצת, אוקיי? עכשיו אנחנו נעשה אצלך, רגע מרתה, שנייה, אני רוצה, שימו לב רק לשים את שני הדברים הנוספים להראות לכם, זה שידור, יש פה שידור מסך, ויש פה מקליט מסך, אוקיי? אנחנו עוד נדבר על זה בפינה הימנית, מה שחשוב לי כרגע זה הדברים שאתם רואים פה דלוקים, זה לא חשוב, אני מכבה אותו רגע, אני מכבה את הדבר הזה, אני לא צריך, איך אני מכבה אותו? כאן, אוקיי? אז עכשיו, מה שאתם רואים, לא משנה, לא נכבה, הדברים החשובים לי זה שלושת הראשונים הכחולים, וי-פיי, נתונים סלולריים ובלוטוס, ולמטה המיקום, מתחת להשתקה כתוב מיקום, אלה הדברים החשובים לי. איפה המיקום? איפה המיקום? המיקום, תכף, פה מופיע בשורה הכחולה, בחלק התחתון, איפה שיש חץ הפוך. אני רוצה, ברשותכם, שנעשה את זה עכשיו בטלפון נוסף, לא רק בטלפון שלי, אני יוצא מאשר, מרתה, את יכולה לשתף את הטלפון שלך? אני צריכה להדליק את כולם, אבל יש פה אחד טיסה. לא, אני רוצה עכשיו שתיכנסי לזום ותעשי שיתוף מסך, כמו שתמיד אנחנו עושים בשיעורים. שנראה את הטלפון שלך על המסך. שימו לב שאתם רואים את הכפתורים שלי, יש פה כפתור ירוק. הכפתור הירוק הזה מאפשר לי לשתף את המסך. גם בטלפון יש את הכפתור הזה. אני לא, זה לא מופיע, המסך שלך לא מופיע לו. אוקיי. שנייה, מרתה, איפה יש? לא. אז אני אעשה את זה שוב, שימו לב. לא. אתם רואים את הטלפון שלי עכשיו על המסך? כן. איפה זה אני שיתוף נכנס מסך? לזום. אני לא יודעת איפה שיתוף מסך. אני נכנס לזום, למטה בזום יש כפתורים, יש את הכפתור של הקול, של הוידאו, של השיתופים, ואז יש כפתור ירוק, כרגע אצלי הוא בצבע אדום עם חץ למעלה. וזה בעצם הכפתור שמאפשר לי לשתף מסך. תראו אם אתם יכולים להגיע אליו. רגע. אני לא מוצאת אותו. מרתה? כשאנחנו עושים שיעור את תמיד משתפת את המסך שלך, זוכרת? אוקיי. תנסי להיזכר איך שיתפת את המסך תמיד. אני נתתי לך אישור בסקיוריטי ואת שיתפת את המסך. תחפשי את זה בינתיים, בסדר? אנחנו תכף נגיע לזה. הרעיון הוא שהכפתורים הראשיים יהיו תמיד דלוקים. אז אני אמרתי, הנושא של המיקום, הנושא של התקשורת, הנושא של הבלוטוס, והנושאים של החיבור מסך. מישהו לא מצא את זה אצלו במכשיר? יעל, מצאת את הדברים האלה אצלך? כן. קודם. תכף, לאט לאט אנחנו נשתפר ונשתף גם את הטלפונים שלכם. יעל, אנחנו עוברים עכשיו ליכולות חירום מובנות במכשיר. ואני לא רוצה שתזכרו את כל הדברים האלה בעל פה, מכיוון שיהיה לנו אפשרות, אתם תראו,
בעצם את כל זה לדעת בצ'יק, בלי הרבה בעיה. זאת אומרת, אתם לא צריכים לזכור כל דבר איפה שהיה, כל מה שאתם צריכים לזכור זה מה שעשינו עד עכשיו, להדליק את המיקום, להדליק את הווי-פיי, להדליק את הנתונים הסלולריים והבלוטוס, וכל הדברים האחרים עכשיו זה יהיה בלחיצה. שלי, את לא יודעת איפה הבלוטוס? פחות חשוב, אבל כרגע אנחנו... שאני לא יכולה לקרוא. אבל את רואה את המצגת שלי? אני רוצה לשאול שאלה, הבלוטוס לא קשור לאוזניות? כן, הבלוטוס מחבר אותנו או לאוזניות, או לדיבורית איפה הבלוטוס באוטו, שלי? או לדברים אחרים, אבל הוא גם יכול לשדר מידע לטלפון אחר. בסדר. מצאתי אותו, הוא על כחול. מצוין, מצוין מרתה. אוקיי, יעל, אז הבלוטוס הוא בעצם תקשורת קצרת טווח, זה עוזר לנו בדיבורית, זה עוזר לנו עם האוזניות, זה עוזר לנו עם העברת נתונים לטלפון אחר, אוקיי? אנחנו תכף נראה מה עוד יודע לעשות. אז מה בעצם היכולות החשובות ביותר שאני רוצה שתלמדו ותצאו מהם פה, זה שלטלפונים שלנו יש שיחת חירום built in, זאת אומרת, יש פה כפתור סודי, או יותר נכון אפשרות סודית בתוך הטלפון. למה אני אומר סודית? כי אנשים לא יודעים אותה ולא משתמשים בה, להפעיל את כל החירום של הטלפון, שזה אומר לשלוח שיחת חירום, חיוג אוטומטי, לשלוח מיקום אוטומטי למי שבחרנו, לשלוח, להדליק מצלמה, כן? ולעשות את כל הדברים שבעצם יעזרו לנו ברגע של מצוקה באופן די אוטומטי, בלי שאנחנו צריכים להתחיל לחפש טלפון של מישהו, או להתקשר למד"א, או לעשות כל מיני דברים מהסוג הזה. זה לא צריך את כל זה ברגע האמת, אם הכנו את הטלפון מבעוד מועד, אוקיי? כל מה שאני אומר עכשיו, שכתוב על המסך, שיחת חירום, חיוג אוטומטי, פתיחת מצלמה, מידע רפואי, שליחת יומן של כל השיחות האחרונות, הכל יקרה ברגע שאנחנו נכין את הטלפון כמו שצריך. אוקיי? עכשיו, מה בעצם הדבר שמפעיל את כל הסיפורים האלה? אני כבר אדלג פה על הקטע הזה ואני אגלה לכם כדי שתהיו מאוד מאוד ממוקדים, ואתם יכולים לרשום את זה במחברות. יש דבר כזה שנקרא 5 לחיצות, אוקיי? בואו נראה איפה שמתי את זה. כן, שימו לב, יש דבר שנקרא 5 לחיצות. בכפתור ההדלקה, ברגע שאני לוחץ 5 לחיצות על כפתור ההדלקה, באופן אוטומטי מיקום, מידע, שיחה ומצלמה מפעילים את עצמם בחירום, אוקיי? באופן אוטומטי. זאת אומרת, בואו נעצור שנייה את הזה, בואו נעצור שנייה את השיתוף, אני מקווה שאתם רואים אותי, אם לא אני אשים את עצמי אפילו בספוטלייט פה. כן, רואים אותך. אוקיי, רואים את הטלפון שלי, נכון? כן. עכשיו, כשאני אעשה פה 5 לחיצות, אני אמנם מנתק את הזה מהזה, אבל שימו לב, 1, 2, 3, 4, 5. שנייה, אני פה בזה. 1, 2, 3, 4, 5. מה קורה? שנייה, זה אני עושה את זה, צריך להתאמן על זה, זה הנקודה. אני פה 1, 2, 3, 4, 5. אמור להפעיל לי זה, שנייה אחת. הנה הוא כבר התחיל. בעיה היא שזה לא רואים את זה, שנייה. אם אני לוחצת אתם רואים את הטלפון? זה לא כל כך. זה לא דבר שאני יכול להראות במסך, אבל אני מראה לכם את זה פה. 1, 2, 3, 4, 5. למה אתה אומר 23? מה זה 23? אמרת 23, מה עשית? אני מדברת איתך על הרמקול, את מדברת... תסתכלו מה קרה, כתוב 100, אתם שומעים? הלו? כתוב 100 ושיחת חירום, אוקיי? הוא ישר מתחבר לכיוון של, גם בטלפון הזה, אני פשוט פה,
אני רוצה שתנסו את זה בטלפון שלכם, 1, 2, 3, 4, 5, פשוט אני מכבה ומדליק אותו, ואז הוא לא, אני לא עושה את זה מספיק מהר. 1, 2, 3. צריך להתחיל את זה ממכשיר מכובה? צריך להתחיל את זה ממכשיר מודלק בדרך כלל? לא, זה לא נותן לי. לא נותן. הנה, תסתכלו עכשיו, 3, 4, אני מבטל את זה כמובן, אני לא רוצה שעכשיו יתקשר למצב חירום, אבל זה כרגע לא נותן כי אתם לא עשיתם את זה מספיק מהר. הרעיון של 5 לחיצות הוא 1, 2, 3, 4, 5, לא קורה. אפילו תעשו יותר מ5, אבל ברגע שאתם עושים את זה מספיק פעמים, אין בעיה שתעברו את המספר, כן? אין בעיה שתעברו את המספר הלחיצות, כל עוד אתם ממשיכים ללחוץ. הנה עוד הפעם, אתם רואים? 5, 4, 3, 2, 1. דוד, למה זה לא קורה? כי את לא לחצת עדיין מספיק מהר, זה משהו שצריך להתאמן עליו, אוקיי? עכשיו, שנייה, ברור, אני בכוונה אומר את הדבר הבא, שימו לב אליי, מה שאני מלמד עכשיו זה לא משהו שאתם יכולים לעשות פתאום, בטח לא ברגע של לחץ, זה משהו שמכינים מראש, אוקיי? ולכן זה נורא חשוב לי להסביר את הדברים האלה כדי שאנשים יתחילו לעבוד. זה לא קורה מעצמו. עכשיו שימו לב מה קורה, אני משתף את הטלפון שלי, אתם רואים אותו? כן. אוקיי. כשאני מוריד את האצבע מלמעלה למטה, אני יכול להיכנס פה להגדרות. לכל אחד יש הגדרות בטלפון, והגדרות הן שונות אם זה אייפון או אם זה שיומי או אם זה כל טלפון אחר. כשאני כותב פה בהגדרות את המילה חירום, אתם רואים שיש לי פה מצב חירום. יש לי הרבה מאוד דברים להגדיר לחירום, אוקיי? למשל, הראשון, מצב חירום, כתוב פה, לחץ 5 פעמים במהירות על כפתור ההפעלה, על מנת לשלוח הודעת SOS. אם אצלכם זה עדיין לא דלוק, אז זה לא יעבוד לכם 5 לחיצות. אבל אני לא רואה שום... צריך להיות, זה מובנה המצב חירום? צריך להיות כפתור של מצב חירום? כן, הכל טוב. הנה, זה מה שיש לי פה, אבל אין לי מצב חירום בכלל. אז תכף נעבור גם על הטלפון שלך, כדי שזה יעבוד גם לך, כי זה חשוב שזה יהיה משהו אישי. אני רק מסביר כרגע את העקרונות, אוקיי? העקרונות מאוד מאוד חשובים, כדי שנוכל להבין מה זה להכין טלפון למצב חירום. אז ברגע שאני מדליק את הכפתור הזה, 5 לחיצות באופן אוטומטי יעשו את כל פעולות החירום שביקשתי. מתחת לזה כתוב מספרי חירום. זה אומר שאני יכול להוסיף לפה, אני הוספתי לפה את הילדים, כי כמו שראיתם ב7 לאוקטובר, זה שאתה מתקשר למשטרה ולצבא זה לא תמיד מספיק. הרבה פעמים רצוי דווקא שתסמוך על מישהו מהמשפחה שאתה יודע שהוא זמין. אז יש לך פה אפשרות להוסיף את בני המשפחה לתוך שליחת יומן שיחות. אני רוצה שאנשים יקבלו גם את יומן השיחות שלי, אוקיי? ובנוסף לזה יש לי עוד אפשרויות פה מאוד רבות, כמו התראות אלחוטי, מספרי חירום, בטריה במקרי חירום, כל הדברים האלה, אוקיי, זה ספרייה שלמה של נתונים ומקרים. אנחנו תכף נחזור לזה. אני רק רוצה, היות ולכם יש טלפונים אחרים, אז אני הכנתי בעוד מועד פה גם טלפון קצת יותר דומה למה שיש לרוב האנשים, שנקרא גלקסי, סמסונג גלקסי. איזה טלפון יש לך, רחל? גלקסי 8. גלקסי 8. אוקיי, שנייה. אז בואו, קודם כל, אני אנסה, אני עכשיו נמצא בטלפון גלקסי 8 שחיברתי אותו מבעוד מועד, אני הולך לשתף את המסך שלו, אתם רואים, זה הטלפון השני, אני שוב נכנס להגדרות באמצעות אצבע מלמעלה למטה. מרתה, גם לך יש גלקסי, נכון? לי יש סמסונג. סמסונג, יעל, מה לך יש? אבל אין לי מצב חירום. תכף יהיה לך. יעל, יש לך סמסונג? גלקסי. מה? יש לי גלקסי. גלקסי, מצוין, גלקסי זה סמסונג. עכשיו תסתכלו,
כשאני מוריד את המסך בגלקסי, יש לי למעלה מן מגן דוד קטן, זה למעשה גלגל שיניים של הגדרות. כן, אוקיי. כשאני לוחץ על הגדרות, אני מקבל את הרשימה המלאה של ההגדרות, וכשאני יורד למטה, אני מחפש את הצבע האדום, פה, תסתכלו, כתוב בטיחות וחירום. ראיתם? לא, אני מחפשת, רגע. אוקיי. רגע, לנסות להיכנס ברשימת לזה? ההגדרות בסמסונג יש חיבורים, מכשירים, צלילים, רגע, נכון? דוד, ממשיכים להיכנס לרדת לזה? למטה, מגיעים למשהו שנקרא בטיחות וחירום. דוד, להיכנס לזה? כן, אפשר להיכנס לזה, אבל בהחלט. אני לא מוצאת את זה, דוד, אני לא מוצאת. עברתי על יש לך הכל. שם חיפוש למעלה? רחל, יש לך... חיפוש, כן, אוקיי. אז ואתה אומר תנסי חירום? לכתוב שם בטיחות וחירום, ותראי אם זה מוביל אותך. בטיחות. באיזה הגדרה? באיזה הגדרה? אוקיי, אמרתי, זה... אני נמצא נכנסתי תוצאות. להגדרות המכשיר, settings, ובתוך רשימת ההגדרות, שזה חיבורים, מכשירים, צלצולים, התראות, יש סעיף אחד שנקרא בטיחות וחירום, בצבע אדום. תקשיב, אני רוצה רגע להתעכב על זה. כשאני אוקיי, נמצאת עכשיו בהגדרות, אז מצוין. אני לא רואה, אני יודעת את ההגדרות, אבל יש פה איפה שכחול, אבל איפה מה שאתה אומר חירום אז וכל הדברים? קודם כל, אם הגעת להגדרות זה מצוין, עכשיו תחפשי בתוך ההגדרות, כתוב, לא נמצאו. בטיחות וחירום, או שתחפשי בחיפוש. חיפשתי בחיפוש, דוד, לא מצאתי. כתוב, לא לא מצאת נמצאו בטיחות תוצאות. וחירום? כתבת חירום או כתבת מה? בטיחות וחירום. איפה אני ארשום את זה? מה? למה אין לי מצב חירום? אצלך יש? אין אצלי, כתוב, לא נמצאו תוצאות. אתה רגע, רוצה שאני... רחל, הטלפון שלך הוא לפני 7 שנים יותר? משהו כזה? כן, הוא עתיק, הוא קצת עתיק. אז יכול להיות שזה דבר שהוא הגיע יחסית יותר מאוחר. אתמול גם פגשתי טלפון מאוד ישן שאין לו את זה, אבל אני אגיד לך מה יש לך, תכף אני אגיע אלייך. יעל, מצאת? לא, אני נמצאת בהגדרות, גישה סוללרי, פנס, כל הדברים שאני מכירה, צילום מסך וכולי. אבל למעלה יש גלגל שיניים קטן שאת לוחצת ואת מקבלת רשימה יותר מפורטת? של הבלוטוס? לא, מעל כל הסמלים יש שם עיגול קטן שנראה כמו גלגל שיניים. כן, כן. תיכנסי לשם ואז תתחילי לגלול בין האפשרויות. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו... רגע, ואני לא רואה את מה שאתה אומר. לאט לאט, תרדי למטה בין הרשימה. ירדתי עד למטה. את רואה שם בטיחות וחירום? יש הגנה פרטיות, סיסמאות, ערכות קוד נושא, טפט, מסך בית, התראות, צלילים, מסך נעילה, חיבור ושיתוף, וי-פיי. איפה שהיה כתוב בטיחות תיכנסי. עכשיו, שימו לב מה שאני עושה. בטיחות. מה? שירותים ומשוב. לא, היה לך שם הבטחה. יש הגנת פרטיות. מה? סיסמאות והבטחה, כן. אוקיי, להיכנס לזה? לא, סיסמאות והבטחה זה משהו אחר. אוקיי, רגע. חבר'ה, אנחנו עוד נחפש את זה ונמצא, לאט לאט. מה שאני רוצה להגיד פה, זה שפה בבטיחות וחירום, בדרך כלל בטלפונים היותר ישנים, גם זה תלוי באיזה טלפון, תכף ניכנס לטלפונים היותר ישנים, אבל בטלפונים החדשים, ואני רוצה שתדעו שמומלץ, רק אם בשביל זה מומלץ כבר לחשוב על טלפון חדש. יש לכם פה, הראשון זה מידע רפואי, פה אני מכניס את השם, אם יש לי אלרגיות, סוג דם, הדברים האלה. דוד, אני עוד לא הגעתי להגדרה הראשונה שלך, אז למה אני צריכה להתקדם עכשיו לדברים שפחות? לא, אז אני אסביר, יעל. זה שאצלך ברשימה יש לך פה התראות ומצבים, אבל אין לך בטיחות וחירום, זה סימן שהטלפון שלך טיפה יותר ישן. אוקיי, הוא 3 שנים. אז אני עכשיו מסביר בכלליות מה יש בטלפונים הטיפה יותר חדשים, ותכף נגיע לטלפון הטיפה יותר ישן. בגדול, היתרון של הטלפונים החדשים, שאפשר להכניס פה גם את הנתונים הרפואיים שלי, וגם לבקש ממנו שב5 לחיצות יתקשר לאותם אנשים שאני רוצה. הנה, שיתוף חירום, הוא אומר לי למי, אני יכול להוסיף פה אנשי קשר, אני יכול יש פה התראות על רעידת אדמה ושיחת חירום ודברים מהסוג הזה. עכשיו חשוב לי, בגלל שאתם עם טלפונים טיפה יותר ישנים, בואו ננסה רגע לבקש
מרתה, אה, את יכולה, אני אין מתנתק, לי מצב חירום. אני יודע, אני רוצה לראות את הטלפון שלך על המסך בבקשה, אם אפשר. אה, תעשי שיתוף מסך. תגידי לי, רחל, אם את רואה אצלך דבר כזה שנקרא שיתוף מסך בזום? לא. בכפתורים לא, למטה? אצלי אין צילום מסך. לא צילום מסך, שיתוף. מרתה, מה שאנחנו תמיד עושים בשיעורים. לא, אני תשתפי לא את רואה. המסך שלך. אין לי. אתה מדבר על להיכנס לתוכנה של הזום? לא, לזום, איפה שאנחנו בזום. את בעצם, אני לא מחוברת רחל, אני לא מחוברת את בוואטסאפ. במחשב, נכון? כן, אני במחשב. עזבי, אז לא צריך. יעל, רק שנייה. הנה, את זה מה בזום שנותן לי. מרתה, רגע, כן. דקה. תשתפי את המסך שלך, כמו שאנחנו עושים שיעורים הנה, מרחוק. הדלקתי. הנה, עשיתי שיתפת, אני לא סקרין. רואה. אתם רואים את המסך של מרתה? לא, אני רגע. לא רואה אותו. תעשי עוד פעם, מרתה, לא עבד. תעשי שוב, רגע, דוד, דקה. הנה המסך. תשתפי מסך כי אנחנו לא רואים את המסך שלך. רגע, זה חשוב לא, לי. אני קודם עשיתי, אבל רגע, אוף. עשיתי הנה עשיתי. אוקיי, ומה קיבלת? קיבלתי מייקרוסופט וואן דרייב, קיבלתי מייקרוסופט שיירפוינט, גוגל דרייב, בוקס, לא, פוטו. תרדי למטה עד שאת רואה סקרין. למטה צריך להיות כתוב סקרין. לא, יש פה... יש רשימה של דברים, את צריכה לרדת יש ברשימה. יש סקרין. תלחצי על סקרין, ואז הוא יבקש ממך אישור החל לשתף. בתיעוד כל מה שמוצג על המסך. בדיוק, את צריכה לתת אישור שאת משתפת, אוקיי? הוא גם על אפליקציות אחרות. כן, לכי למטה, לסוף, איפה שכתוב זום, ותדליקי את זה. הדלקתי. אוקיי, עכשיו תחזרי אחורה. הנה, אנחנו עכשיו רואים את הטלפון של יעל. מעולה. כן. של יעל או של מרתה? של מי הטלפון הזה? שלי. של מרתה. הנה, דוד. יופי, מרתה, כל הכבוד. הנה הטלפון שלך. אתם רואים אותו? אני רואה טלפון, לא יודעת של מי, זה נראה זה לי לא שלי. שלך אבל. רחל, את רואה את הטלפון של מרתה? כן, אני רואה. אוקיי, מרתה, תרדי למטה, יש שם הגדרות, תלחצי על הגדרות. מתחת למילה חיפוש כתוב הגדרות, מרתה, תלחצי על הגדרות. מעולה. עכשיו תגללי למעלה, לכיוון. הנה, זה הכי למה אני למעלה. רואה את המסך בית רק? אני רואה תיכנסי לזום, יעל. פרטיות, מיקום, חשבונות וגיבוי, תכונות מתקדמות, עוד. ניהול כללי, לאט, מדריך למשתמש, עדות הטלפון, נגישות. זהו, לא נותן לי יותר. מערכת, אוקיי, אני רואה. שנייה. אוקיי, אני בזום. עכשיו, מרתה, תלחצי על כפתור ההדלקה ותשאירי אותו לחוץ. מה לעשות? תלחצי על כפתור ההדלקה ותשאירי לחוץ. תשאירי אותו כל הזמן לחוץ, את הכפתור הדלקה, הרבה זמן, אני רוצה לראות מה קורה. אתם רואים מה קורה שם? בטלפונים הישנים, תסתכלו, רחל ויעל. בטלפונים הישנים יש 3 כפתורים, כיבוי, הפעלה מחדש ומצב חירום, שכרגע הוא כבוי. אתם מבינים? אם אתם עכשיו בטלפונים... הנה מצב חירום. יש לך מצב חירום, אז בשביל להגיע אצלכם למצב חירום בטלפונים הישנים, אתם משאירים את האצבע הרבה זמן על הכפתור הדלקה, ואז יש לכם שם מצב חירום, אבל אם את לוחצת על המצב הזה, אני יכולה לנסות? מה שיקרה הוא שהטלפון כולו ייכנס רגע, אני צריכה ללחוץ על מצב חירום? לא, אני מסביר. כרגע, קודם כל תודה רבה לך על השיתוף הזה, זה היה ממש נחמד ובמקום. אני עושה רגע סטופ. חשוב מאוד שתבינו, בטלפונים הישנים
ברגע שהטלפון כולו נכנס למצב חירום, אז יש לו רק 5-6 כפתורים, שזה שיחת חירום, להודיע לכוחות הביטחון, לשתף מיקום, לשתף מצלמה. ואז אתם פשוט פועלים לפי זה. זה משנה את כל הטלפון, זה כאילו מנתק אותו מהמצב הרגיל שלו. אני מעדיף את האופציה היותר חדשה, שאומרת שאפשר לעשות את זה תוך כדי. זאת אומרת, גם להשתמש בטלפון, בשביל זה יש לנו סמארטפון, וגם אפשר לעשות תוך כדי זה גם חירום. לא חייבים לנתק את הטלפון מהחירום. אז מה שאני אעשה עכשיו, שנייה, ברשותכם, אני משתף עוד פעם את המצגת, אוקיי? כי אני רוצה שנעבוד לפי סדר, אוקיי? אז אמרנו שבטלפונים החדשים 5 לחיצות עושים את כל הדברים האלה, שיחת חירום, שליחת מיקום אוטומטית, פתיחת מצלמה, מידע רפואי, שליחת יומן שיחות. זה ברגע שהכנתם את הטלפונים שלכם, הכנסתם את כל המידע, 5 לחיצות תשלחו את זה אוטומטית. אם יש לכם טלפון ישן, אז מה שיקרה, אתם משאירים את האצבע הרבה זמן, מופיע לכם 3 אפשרויות, כיבוי, התחול מחדש ומצב חירום. אתם לוחצים על מצב חירום, ואז כל האפשרויות שיש לכם פה על המסך אצלי, יופיעו לכם במצב חירום. ואתם תוכלו לעשות את זה בעצמכם. בוא תן לעשות את זה, כי אנחנו לא הצלחנו עד עכשיו. רגע, יעל, שאת משאירה את האצבע שלך על הטלפון הרבה זמן, מה את רואה? טלפון שעכשיו אני אשים את האצבע על ההדלקה? על ההדלקה, אבל תשאירי אותה שמה. תשאירי אותה שמה לפחות... יש לי מצב שקט, מצב טיסה, כיבוי והתחל. הלו? את איתנו? תחזרי רגע. טוב, יעל צריכה להתחבר רגע מחדש, אני רואה. כן, אני חושב שהיא נשארה תקועה, כנראה או שהיא נכנסה למצב חירום, או שהיא נתקעה את הקישור. אז שנייה. טוב, אנחנו נחזור ליעל תכף. אני רוצה שיעל, שנייה נתקשר אליה. אם הטלפון שלה זמין, אולי היא חיפתה אותו, בוא נראה. היא נכנסה למצב חירום, כנראה. כן. כן, הטלפון שלה ואני מחייג אינו זמין, זאת אומרת שהיא ממש חיפתה את המכשיר. אוקיי, בסדר, אז אנחנו ניתן לה את הזמן שנייה, אני מתקדם קצת, ותכף אני אחבר אותה מחדש. אני רוצה לדבר טיפה על האפליקציות שאפשר לחבר, אפליקציות שהן בעצם עוזרות לנו להתנהל במצבי החירום, במיוחד בתקופה הספציפית עכשיו של המלחמה, אוקיי? האפליקציה הראשונה שהכי חשובה זה האפליקציה של פיקוד העורף. יש לכם את האפליקציה הזאת במכשיר, מרתה? ככה היא נראית. אתם צריכים להיכנס לחנות האפליקציות, לכתוב פיקוד העורף, רגע, שנייה. אני רואה שיעל נכנסה לה, חיפתה את הטלפון, לא מצליחה להדליק אותו. בסדר, אני איתה בקשר. אז מצאת את זה בטלפון, מרתה? בחנות? אתם זוכרים שלמדנו התקנת אפליקציות, כן? זה תהליך קצת ארוך, אבל שווה. שווה התהליך הזה. מה זה אומר? זה אומר שאם אני עכשיו מוסיף פה, הנה עכשיו אני מקווה שאתם רואים את הטלפון שלי גם, או שאתם רואים רק את המצגת. רואים את המצגת. בסדר, נכנסתי לחנות האפליקציות, אני מורידה את פיקוד העורף. בסדר, מעולה. עכשיו רואים את המסך שלך. עכשיו רואים את המסך. במסך שלי רואים את החנות אפליקציות? כן, אוקיי. רגע. אלון?
אני בשיעור, אבל טוב, בגלל זה אני עשיתי, אני לא במצב חירום. תודה שהתקשרת, תודה רבה. ביי. הנה, אתם רואים, אני אמרתי לבן שלי שבמידה ואני במצב חירום הוא יהיה כונן. ואכן זה מה שקורה איתו. עכשיו אני לא יודע, אצלי זה תקוע קצת. רחל, מה את רואה? אני רואה את המסך שלך, ואני עכשיו בחנות האפליקציות מורידה את פיקוד העורף. אז זה שימו לוקח לב זמן. שכתבתי פה בחנות אוי יופי, מרתה, מעולה, טוב ששיתפת. בואי, תעשי טובה, תיכנסי לחנות האפליקציות, מרתה. אני מוריד את השיתוף שלי, אני רוצה שאת, בבקשה, תיכנסי, אבל לא שומעים אותך, את צריכה להדליק את המיקרופון שלך, מרתה. בצד שמאל למטה, המיקרופון שלך מחובה. תיגעי במסך, תיגעי במסך, קודם תיגעי במסך, נגיעה קלה, ובצד שמאל למטה, עכשיו, תחזרי חזרה לדף הבית. איפה דף הבית שלך, מרתה? תחזרי חזרה לדף הבית, ותיכנסי בבקשה לחנות. הנה יעל, יופי. יעל חזרה אלינו. מעולה. רגע, מה אני צריכה לעשות? חנות פליי, תחפשי את המשולש. החנות פליי. כן. אוקיי, איפה הוא? זה לא זה. הנה, החנות. תיכנסי לשם. מצוין. יעל, אם את רואה את זה, אז גם את, אני ממליץ לך מאוד לעשות את זה. תרשמי למעלה, פיקוד העורף, איפה שהחיפוש. נראה לי שהמסך שלך קצת קפה, את רואה, זה קפה אצלך רחל או שרק אצלי? לא, אצלי לא, כן. אני רואה... המסך של מרתה קצת קפה. הנה עכשיו. תיכנסי לחנות. הטלפון של מרתה קצת... הנה חיפוש, מה אני מחפשת? מצוין. תלחצי על המילה חיפוש למעלה, תכתבי פיקוד. תעברי לעברית. פיקוד העורף. לא חיפוש, תכתבי פיקוד. רגע, תמחקי את זה. לא, תמחקי את המילה חיפוש. תכתבי פיקוד. פיקוד, פי, יוד, קוף, פי כמו פנסון. פי, יוד. כן. הנה פיקוד העורף, השלישי ברשימה, תסתכלי. השלישי אחרי פייסבוק, תלחצי למטה. פיקוד על העורף, השורה כן. השלישית, בדיוק. יופי. מצוין. פיקוד העורף. יעל, את יכולה לצאת ממיוט? להגיד לנו שאת בסדר? יופי. עכשיו תלחצי על הכחול השני. לא על הראשון, על השני. הכחול למטה, ליד פיקוד העורף. בדיוק. זאת אפליקציה ממש טובה. ממש טובה ומומלצת עכשיו. זאת האפליקציה החשובה ביותר שצריך להיות. זאת אומרת שאם אתם יוצאים מהשיעור הזה עם 5 לחיצות ואפליקציה של פיקוד העורף, מבחינתי מעולה. מעולה. זה שני הדברים הכי חשובים כרגע. כמובן, כמו שאמרתי, זה לא מספיק להגיד יש לי את האפליקציה. צריך להתאמן עליה, צריך, כמו שאומרים, ללמוד אותה. ברשותכם אני אעשה את השיתוף של הטלפון שלי, כי אני רוצה להראות לכם קצת את האפליקציה הזאת. הנה אתם רואים, יש לי פה במסך הבית, יש לי דבר כזה שנקרא חירום. פה יש לי את האפליקציות החשובות. האדומה באמצע זה לחול, צבע אדום זה איפה שנופלות התראות, ומהחירום זה מד"א, זה בשביל לקרוא לאמבולנס. אני נכנס לפיקוד העורף, שזה זה שהורדנו הרגע, אוקיי? ואז אני רואה שלמטה, קודם כל, אני מאפשר לו להשתמש במיקום, כי אני רוצה לדעת, אם בבית שלי צריכים ליפול טילים, אני צריך לקבל התראה. הוא אומר לי, זמן הגעה למרחב מגן, 1.5 דקות. לפי המיקום הוא יודע כמה זמן יש לי זמן להגיע לממ"ד. אוקיי? מה מותר לי באזור שלי, איזה התקהלויות, זה מופיע על המסך הראשי. למטה אתם רואים בית.
אוקיי? זה המסך הראשי. אחרי זה יש כפתור ליד הזה שכתוב האם יש התראות ומבזקים, אין כרגע התראות. הכפתור הבא בתחתית המסך זה גלובוס, אוקיי? זה כל מיני, זה פורטל של חדשות, אני לאו דווקא ממליץ להיות קשוב לחדשות, רק אם אתם שומעים על משהו ספציפי. אחר כך יש פה שיחות חירום, אוקיי? למעשה תקשורת חירום עם כל מיני רשתות, זאת אומרת פיקוד העורף בפייסבוק, פיקוד העורף בטוויטר, פיקוד העורף בכל הרשתות החברתיות. אחר כך יש הגדרות, פה בצד שמאל למטה, אוקיי? אבל מה שחשוב זה שיהיה לכם את האפשרות לשלוח, ולכן אני חוזר חזרה איפה שהאפליקציות, ואני אומר, צבע אדום לא נותן לי הרבה, רק איפה נפלו עכשיו רקטות. אין שום סיבה, אם זה לא באזור שלי, אין שום סיבה סתם להיות זה. אקו SOS זה חשוב, כי זה, אם אתה בחוץ לארץ, ואתה נקלע לצרה, אז המאה זה לא יעזור לך מד"א, לכן חשוב שזה ידע להתחבר לכל השירותי חירום בחול, האקו SOS הזה, ולכן אם מישהו נוסע או נמצא בדרך כלל בחול, אני ממליץ לו להתחבר לאדום הזה, והמאה חירום שזה מד"א, גם פה צריך לקנפג את זה, כן, ולהגיד לו לאשר שהוא ישתמש, להזין מספר טלפון, כמו כל דבר. אם אני לא עושה הכנה מראש, ואני לא נותן את הנתונים שלי, אז כמובן שהאפליקציה הזאת לא תעבוד. לכן הוא מבקש ממני הזדהות, ואני אומר לו 3-2, קיבלתי כבר עכשיו מהמשטרה את הקוד, אני חוזר לאפליקציה, אני 3234 נדמה לי זה היה, לא, מה זה היה? אני לא זוכר, שנייה, אתם רואים, גם לי יש את הבעיה הזאתי, מה היה הקוד של המשטרה? 3243, 3243, זה כמו כל הזדהות אחרת, זהו, עכשיו אני מסודר, אני נותן לזה הרשאות, בזמן שימוש באפליקציה תמיד, וזה יהיה לי הטלפונים של החירום. אז מה שאני בעצם באתי להראות במסך הזה, זה שיש אפליקציות לחירום, כמו מד"א, עזרה בחול ופיקוד העורף, אבל הכי חשוב לי זה פיקוד העורף. זאת אומרת שאם יצאתם עם פיקוד העורף ועם הנושא הזה, מבחינתי העבודה של המצגת הזאת עברה בהצלחה, אוקיי? כפי שאתם רואים, פיקוד העורף ראשון, אחר כך מהחירום כללי, ראינו לצערנו ב7 לאוקטובר שלא תמיד עוזר שאני מחייג למשטרה, לכן אני עושה את ההדרכה הזאת, שתדעו שיש עוד הרבה אפשרויות חוץ ממשטרה וצבא, שיכולים לעזור לכם, מחוץ לגבולות הארץ, בסדר? כמובן תעצרו אותי אם משהו לא ברור, אם אתם רוצים להגיד. יעל, את יכולה לפתוח מיקרופון אם את רוצה, את זוכרת איך עושים? אני אנסה להתקשר אליה, משהו לא מסתדר לי, שנייה. אני פשוט רוצה לדעת שהכל בסדר ושעובד לה. יעל? הנה, תכף אני אצלצל אליה. אוקיי, בואו נדבר קצת על הנושא של ניהול חכם של התראות ומשאבים. אנחנו לא רוצים להיות בהיסטריה כל הזמן, וראיתם עכשיו שאני עשיתי הדגמה שהבן שלי יתקשר, האם אתה בחירום או לא. אנחנו לא רוצים להציק לאנשים. יעל, הכל בסדר? כשאתה אמרת לי ללחוץ, אני לא יכולה להתחבר, אני במיוט, אני לא מצליחה להתחבר לרמקול ולא לוידאו, וכאילו בעצם אני עפתי מהסיפור, לא שהייתי בליבינג, אני פשוט עפתי מהסיפור. אז תקשיבי מה את עושה, את לוחצת שוב על הכפתור של ההדלקה הרבה זמן, ואת אומרת לו, התחל מחדש, לא בחירום. לא, אבל זה לא היה התחל מחדש, זה רק אותי, חוץ מזה שעכשיו אני לא יכולה לדבר איתך בכלל. רגע, שנייה, את מדברת איתי? לא, אני לא. לא, הנה, אני לוחץ על ask to unmute כמה פעמים. את לא רואה את זה? אני עכשיו מבקש ממך לפתוח מיקרופון, תנסי רגע. תראי, אני לא רק שלא חיביתי אותך, אלא אפילו מבקש ממך לפתוח את המיקרופון.
אני לוחצת עליו, הוא לא נלחץ. זה הכל. אז את יכולה הוא לא נלחץ המיקרופון? לא. תגידי, וחוץ מזה הדברים האחרים בטלפון שלך השתנה משהו? לא השתנה, חוץ מהדבר הזה שאני עכשיו מנסה להבין, החירום, אני כאילו נותנת שהשיעור הזה בלי כלום. רגע, יעל, את רואה כרגע את המצגת? רואה את המצגת. את ראית את האפליקציה של פיקוד העורף? לא ראיתי אותה אצלי בטלפון. לא, בסדר, אבל הבנת שאת האפליקציה הזאת אנחנו אחר כך נשב איתך ונוריד אותך בנפרד, יחד איתך, בסדר? עכשיו תישארי. בסדר, אנחנו עוד 5 דקות מסיימים, אבל כל דבר בסדר, אז תקשיבי טוב, כל דבר שאני ממשיך להיות איתך, כל דבר שחסר לך בטלפון אני אסדר איתך באופן אישי, בסדר? שתדעי. אני סוגרת את הטלפון. בסדר, ביי. עכשיו ככה, חבר'ה, היינו בניהול חכם של התראות, אז יש לנו ככה, קודם כל הנושא של בטריה, מי שנגמר לו הבטריה אחרי שעה, אחרי 10 דקות, לא יודע, הבטריה שלו לא מחזיקה לפחות יום שלם, יום מלא, זה סימן שהוא צריך עכשיו להחליף טלפון, כי ברגעים החשובים הבטריה שלנו זה מה שמחזיק, וזה מה שחשוב. דבר שני, מה את אומרת מרתה? כמה זמן? כאילו שאתה עובד באיזשהו חברת סלולרי. לא, אני שואל דבר אחד, כמה זמן הבטריה שלך מחזיקה? אצלי מחזיקה הרבה, כל הלילה. יום שלם יש? בסדר. רחל, איך אצלך? 24 שעות היא מחזיקה. מצוין. אז אין לנו את הבעיה הזאת. 5 לחיצות דיברנו על זה, זה משהו שצריך גם להכין מראש וגם להתאמן עליו. ברגע שזה מסודר לכם בטלפון... אבל בטלפון הישן אין. בטלפון הישן כזה. זהו, מה שבטלפון הישן, אז זה בדיוק כמו עם יעל, צריך להכשיר את האצבע, ללחוץ על חירום, פתאום הטלפון עושה כל מיני דברים שאנחנו לא מבינים, לכן את זה צריך לעשות עכשיו, לא בזמן החירום, לא כשכבר צריך את זה, אלא לנסות את הכפתורים האלה עכשיו שאנחנו ברגועים ובשקט. אז בטלפונים הישנים, כמו שאמרתי, להשאיר את האצבע ולבדוק את זה. אגב, גם שהטלפון נעול, נגיד מצאתם טלפון של מישהו אחר, אין לכם את הקוד כניסה, אתם לא יכולים להיכנס כי הוא נעול, נכון? אפילו בטלפון כזה יש שיחת חירום, אוקיי? זאת אומרת, זה נורא חשוב לי להסביר את זה. אני מראה את הטלפון שלי כי ברגע שאני עושה את זה אני לא יכול לשתף, אבל אם אני מסתכל אני מנסה עכשיו לפתוח את הטלפון, אתם רואים שהוא נעול על קוד, נכון? אבל פה באמצע למטה כתוב חירום, זאת אומרת, אם אני עכשיו, אוקיי? כמובן שאם הוא רואה אותי הוא מיד נפתח, אבל נגיד שהוא לא רואה אותי, הוא נפתח, אני לוחץ פה על חירום, שזה הטלפון בכלל לא כזה, הנה הוא כבר מאפשר לי לעשות שיחת חירום, 100, 101, טלפונים כאלה אני כן יכול לחייג אליהם, אוקיי? זאת אומרת שתדעו שגם בטלפונים שהם לא שלכם, שהם סתם זרוקים באיזה מקום, אתם יכולים בהחלט למצוא שיחת חירום, זה בילט-אין בטלפון וגם עבור ילדים. תלמדו את הילדים שבמקרה צורך הם יכולים לקחת את הטלפון גם אם לא נכנסים אליו, יכולים לחייג שיחת חירום. אבל שיחות החירום הן רק ל100 או שזה שיחת חירום למשהו שהגדרת כשיחת חירום? בדיוק, את יכולה להגדיר את זה, את יכולה להגדיר את זה מראש, בהחלט. זאת אומרת, כמו לבן שלך שהגדרת שיחת חירום. אז יש לנו את הנושא השלישי, מה שכתבתי פה זה הדברים החשובים, להתאמן, כי בשעת חירום רק מה שתרגלתם באמת זה מה שממש יצליח. אתם רואים? זה כתוב פה שחור על גבי עיתון, כמו שאומרים. זה מאוד יפה שהתכונות האלה קיימות בסמארטפון, אבל אם אנחנו לא נתאמן ולא ננסה אותם, לא נתרגל אותם, כמו שתרגילי צבא, תרגלי מכבי אש, לא מתרגלים, אז בשעת חירום לא עוזר לנו כלום. אוקיי, אז יש פה עוד דברים קצת פחות חשובים. המידע הביומטרי, אמרתי, אפשר להכניס את הסוג דם שלי ואת האלרגיות שלי ואת הכתובת ואת כל זה אפשר להכניס לטלפון, במידה ואני מגיע עם זה למיון או משהו. יש את האפליקציה מצא את המכשיר שלי, אני לא יודע עד כמה אתם מכירים, אבל זה גם משהו שמאוד שימושי לי.
ושיחות וידאו עם וואטסאפ, תכף אני אדגים את שני הדברים האלה, כן? וכמובן, מה שאמרתי, שימוש חיפוש בגוגל, חנות, לא להתבייש לשאול בגוגל, איך אני עושה דברים, כי זה מה שבעצם מאפשר לי להתקדם ולהתעדכן. יש לכם טלפון ישן, אז תכתבו בגוגל, יש לי טלפון ישן. אז שני הדברים שרציתי להראות לכם פה, אחד, זה הנושא של וואטסאפ, היות ואנחנו הרבה מאוד אנשי וואטסאפ, ואנחנו כל הזמן על זה, אז אני רוצה עכשיו להראות לכם איך אני מנצל את וואטסאפ בשביל לעזור. אז הנה יש לי פה את יעל, אני רוצה לשלוח ליעל את המיקום שלי, את זה לימדתי גם בקורס, אני יכול ללחוץ פה ולשלוח את המיקום הנוכחי, או לשלוח את השיתוף מיקום בזמן אמת, שבזמן שאני שולח לה, היא תדע בכל שעה, בכל דקה, במשך השיעור הזה, היא תדע לדעת איפה אני נמצא, אם אני זז, אם אני חוזר, זה חשוב. אבל אם מעבר לזה, שימו לב, אני יכול, בזמן שאני עושה שיחה, אוקיי? בואו נעשה שיחת וואטסאפ עכשיו עם רחל, רחל דרומי, אני מתחיל איתה עכשיו שיחת וואטסאפ, שיחת וידאו, אוקיי? אתם רואים שאני עכשיו בשיחת וידאו עם רחל, עכשיו, כן, לענות לך. יפה מאוד, אנחנו בשיחה, יש פה למטה כפתור שלישי שנקרא שיתוף מסך. לא רואה. גם בוואטסאפ אני יכול להראות לה מה אני עושה ומה חסר לי. מעבר לזה אני יכול ללכת עכשיו לחלון מסוים, שימו לב, אני עכשיו הופך את הכיוון של המצלמה, אני יכול להראות לה את האזור הזה, יכול לצלם בו, אוקיי? כן, אבל זה לא מופיע על המסך שלי, זה רק אצלך. כי אתה יזמת את השיחה. אוקיי. נכון. אבל מה שרציתי להראות וזה חשוב, רגע, אני קודם אפסיק שנייה את הוואטסאפ. אוקיי. אתה חוזר, אוקיי, בסדר. עכשיו שימו לב, גם הקו הוא חשוב, יש לנו פה זום ווואטסאפ בו זמנית ואנחנו עובדים ביחד, אבל מה שאני רוצה להראות לכם זה שאחרי שעשיתי את הצילום הספציפי הזה ונכנסתי למצלמה ויש לי אותו פה, זה הצילום שצילמתי בזמן שהייתי בשיחת הוואטסאפ, ואני רוצה להראות עכשיו לרחל משהו ספציפי על מכשיר שלי? כן, לא, אני צילמתי לה פה 3 רכבים שנמצאים מחוץ לבית, ואני רוצה להגיד לה, תראי, הרכב הזה הוא הרכב החשוד, או הרכב החשוב, ששם אני רוצה שתתרכזי, אוקיי? אז שימו לב שאני יכול על התמונה ממש לסמן לה, או לעשות כל מיני דברים באמצעות התמונה הזאת, ואת זה לשלוח לה, אוקיי? הנה, שלחתי לרחל את התמונה שצילמתי עם הסימון של הרכב הספציפי, או הדירה הספציפית, או המקום שרציתי לסמן. אלה דברים שאפשר לעשות בוואטסאפ בקלות. כמובן שכדאי להתאמן על עריכת תמונה וצילום תמונה, זה קצת מעבר, מה שאני נותן עכשיו זה בונוסים, כן? כל הנושא הזה של שיחת וידאו, שיתוף תמונה, שיתוף מסך, זה דברים שקרו ב7 לאוקטובר, זאת אומרת מי שניצל ב7 באוקטובר זה הרבה לא רק בזכות המשטרה והצבא שלצערנו איחרו להגיע מעל 8 שעות, אלא בזכות זה שהם ידעו לשלוח וואטסאפ, הם ידעו לשתף את הרבה פעמים נגיד יאיר גולן וכל מיני אמיצים כאלה, באו לאסוף אנשים ששלחו את המיקום שלהם, אוקיי? ולכן זה כל כך חשוב לדעת לשתף מיקום, לדעת לשתף תמונה, לדעת לשלוח שיחת חירום, אלה דברים נורא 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 חשובים. זהו, שאלות, אנחנו לקראת סיום, ואני רוצה, אם יש איזה שהם שאלות או דברים,
אני לא עוזב אתכם אם עדיין הטלפון שלכם לא מסודר לחירום, אני פתוח לעזור. כמו שאמרתי ליעל, זה לא שאני בורח לשום מקום, אוקיי? כן. באופן עקרוני, אני לא, בגלל שיש לי טלפון ישן, אני לא יכולה בעצם להיכנס לחירום ובטיחות וחירום, אני לא יכולה להשיג את זה, נכון? אני לא בטוח בכלל. אני לא הכנסתי את הדגם של הטלפון שלך לגוגל, אבל אם אני אעשה את זה, סיכוי טוב שהוא יגיד לי מה לעשות. זאת אומרת, יש לי פה כמה טלפונים, יש לי טלפון יותר ישן של הבת שלי, יש לי את הטלפון החדש שלי, ובטלפונים האלה הצלחתי להראות שהדברים נמצאים. אני כמעט בטוח שגם אצלך, אבל בגלל שזה ישן זה יותר מורכב, זה טיפה יותר מסורבל. תוכל לברר וכאילו להגיד לי? תשלחי לי את זה, מרתה גם, את הדגם שלכם, ונכניס לגוגל. בדרך כלל גוגל יודע לענות על השאלות האלה, הסיכוי שזה יהיה יותר מסורבל, אוקיי? ופה בטלפונים החדשים, זה בילט-אין, אגב גם באייפונים, הם אימצו את התקן הזה של 5 לחיצות. זאת אומרת, זה משהו שלא משנה איזה טלפון תקני, שיומי, אייפון, LG, זה, 5 לחיצות היום זה תקן שעובד בכל מקום, שזה השיחות, זה החירום. רק צריך לקנפג את זה, לסדר. זאת אומרת, אני מבינה שאם יש לי דגם ישן, אין לי את זה, ואז אם אני נכנסת למצב חירום, אני בעצם משתקת את הטלפון שלי, נכון? בדיוק, בדיוק. ואז אם אני אוכל בכל זאת, אם תמצא שאני יכולה להרכיב לי את האפליקציה הזאת, אז אני לא אגיע למצב שאני צריכה את המצב חירום ולשתק את הטלפון. מעולה. אז מה שאמרת עכשיו לדעתי זה המפתח, לחפש בחנות אפליקציות, אפליקציה כזאת שעושה את כל מה שהמצב חירום הזה עושה, בלחיצת כפתור. אוקיי, בסדר. זה נראה לי המפתח הכי נכון והכי חכם. פשוט אפליקציה שעושה את כל מה ש5 לחיצות האלה עושות, אבל תיזהרי רק שזה לא ילחץ לך בטעות. משהו שבאמת יודעים, כי 5 לחיצות אי אפשר בטעות, זה רק אם אתה ממש מתכוון לעשות את זה. אז אותו דבר גם עם האפליקציה הזאת, תיזהרי שזה לא משהו שכל רגע זה יישלח. מרתה, מה שלומך? בסדר, אנחנו נדבר. הצלחת לשמוע משהו מהשיחה הזאת? כן, כן, כן. בסדר, אז אני רוצה להודות לכם מאוד על ההשתתפות, ומתנצל על כל התקלות, ואני כמובן משתפר, אני בטוח שבפעם הבאה אני אהיה כבר יותר מאורגן ומסודר, ונוכל לעשות משהו יותר טוב. אוקיי. תודה רבה רבה לכם. אוקיי, תודה. ביי ביי. ביי ביי.